Lord Meglon. דרכי מגספר, אם אתם חוצים אדום. גספר כאן עגלון, שלילי. עוד קיבלתי. עגלון, קודקוד מגספר. תבוא. שאל שם את הקודקוד, אם הוא יודע את צפי לסיום. קבל בסביבות עגולה וחצי. גספר מעגלון. גספר מעגלון. צפי עגלון. צפי הפעילות הזאת שעה וחצי. ותהיה בבקשה לדברים. וכוננות למקרה זה יתפתח פה משהו.